מזמור לדוד, הבו ליובה, מיני אלילים, הבו ליובה, כבוד ועוז, בבו ליובה, כבוד שמו, השתחו ליובה, בהדרת קודש, ככל יבה, למים, אל הכבוד ירים יהובה, על מים רבים, כל יבה, כל יבה בעדה, הכל יבוא שובר ארזים, וישבר לבמה את ארזי הלבנון, וירקידם כמו עגל לבנון ושריון, כמו בן רמי. חוצב להבות אש, הכל יבוא יכיל מדבר, יכיל יבוא מדבר קדש, כל יבוא יכול אל אילות ויחשוף ירוק